משחק הפירמידה, מי לא מכיר את משחק הפירמידה? אבל עכשיו אנחנו מדברים דווקא על תערוכה חדשה בבית האומנים בתל אביב. האומן איתן שוקר מבקש לעורר בתערוכה את המודעות למצבו הירוד של האמן בשוק האומנות הישראלי שנמצא בתחתית הפירמידה. שלום לך איתן, אני תכף אתחיל לבכות פשוט. לא, חס וחלילה, חס וחלילה. תראי, התערוכה בין היתר מדברת על העניין של המצב של האומן, אבל היא מדברת על עולם האומנות הישראלי, ובכלל על עולם האומנות, איך הוא בנוי, מה ההיררכיה שלו. אבל תמיד אומנים, תמיד הרוויחו מעט כסף, מלבד 2-3 שהצליחו בגדול. הרוב הגדול גמור. זה לא מדויק, זה לא מדויק. תראי, בחול, אנחנו הרי העתקנו את המנגנון מאירופה ומארצות הברית. העתקנו את זה גם בצורה קצת עקומה. למשל, העתקנו בארצות הברית, לדוגמה, אתה יכול לרכוש אומנות, ואתה יכול לרכוש אומנות בעצם כאיזה סוג של, יורד לך מהמס. באירופה יש עידוד לקניית. יש עידוד כלכלי, כן, אתה בא אומר, תשמע, אתה יכול לקנות אומנות במקום לשלם מס הכנסה. אתה יכול באירופה בתור אומן, גם אם אתה לא כוכב על, לשרוד כי נותנים לך משכורת, יש משהו שנקרא הונורר, שכר אומן. בארץ הדבר הזה לא מתקיים, אנחנו העתקנו חלקים מהמנגנון הזה, ואנחנו גם לא מדינה מערבית, בואו נודה בזה. בואו נודה בזה, ויש לנו, אתה יודע, מה שנקרא, הסדר העדיפויות כנראה אצלנו עדיין שונה, ותמיד אפשר להבין את זה. נכון, נכון. למרות שאם במערב האחוז של התרבות, מבחינת התקציב המדינה הוא בסביבות האחוז, אצלנו הוא 2 פרומיל. כן, ברור. והוא גם לא מאוגד בתקציב. אז שימו לב, בואו נתחיל, בואי נתחיל בעובדות. בסוף זה עולה למעלה. עכשיו בוא ניגע בתערוכה שלך, כי אמרנו בסדר, זה נחמד. נכון. להתבכיין. כן, לא. מה יש בתערוכה? בתערוכה אני מציג עבודות שלי, בעיקר צילומים, אני צלם. אנחנו יכולים לראות במרכז את הפירמידה שבניתי, זאת חנות מותג שהמצאתי, מופרחת, שקוראים לה Pyramid Collection, ושם אפשר לקנות בין היתר, נניח, דיסק און קי, שבו ניתן יהיה לקבל חוזים שאני מרכיב כרגע מול גלריה ומול מוזיאון. איזה יופי. כן, אני מנסה לעשות חוזים בהסכמה כרגע, לעשות איזשהו דין ודברים עם השחקנים בשדה ולהגיע למשהו מוסכם מראש. זאת אומרת, אתה יוצא מגדר האומנות, האנשים באים לראות אומנות, אלא אתה ממש, זה הופך להיות חלק, איך נקרא לזה, אינטגרלי, או ממש משפיע. תראה, אני אקטיביסט, 10 שנים האחרונות אני אקטיביסט בתחום של האומנות, למשל יש לי, אני מציג שם. הנה, זה היה הדיסק און קי שראינו? נכון, פה אנחנו רואים את השלט של המוזיאון, מוזיאון תל אביב, שיכול להיות שבהמשך נראה אותו יותר מקרוב. מה שאנחנו רואים שנראה כמו יריות, זה בעצם התלישה של השלט על שם אביבה וסמי עופר, שבזמנו רצו לנחס בעצם את המוזיאון על שם תורם. אני הגעתי יום אחרי. רצו לתרום כסף בדיוק. מצד שמאל אנחנו יכולים לראות מסך דמוי פלזמה, ששם יש את כל העלויות של התערוכה הספציפית הזאת. אוי, נחמד. בעלויות האלה, מסביב דרך אגב, יש כוסות של פתיחות שאספתי במשך שנה שלמה. שתכף נתייחס אליהם. אוקיי, אבל מה שאנחנו רואים בפלזמה זה למעשה העלות של התערוכה, שהיא לא רק המסגור, הפיתוח וכו', אלא גם השכירות של הסטודיו, הנסיעות, הטלפונים, וחס וחלילה, הס מלהזכיר, גם שכר האומן. כלומר, 2,000 שעות העבודה ב9 שנות העבודה שלי על התערוכה הזאת, הכנסתי אותם, כימטתי אותם. שימו לב, אתה אומר. שמתי חצי מהתקציב שאני מקבל בבצלאל כמרצה, כאיזה משהו ככה עדין, ועדיין הסכומים הם כאלה שבדרך כלל אומנים אסור לנו בכלל לדבר על שכר אומן, כי גם כשאנחנו מגישים לקרנות, ברגע שאנחנו אומרים, אנחנו צריכים שעות עריכה, אז אומרים, אבל אתה עושה את זה, אז מה פתאום שאתה מבקש כסף על הדבר הזה? בעצם אתה צריך לשלם לנו. נכון. הכוסות האלה שהראית מקודם, נלקחו, סתם, הלכת לתערוכות. השאלתי אותם מהפתיחות, ומה שאנחנו יכולים לראות זה בעצם קיר שבו יש 50 כוסות, שהן פחות או יותר יש 500 פתיחות בשנה, בתל אביב בעיקר, ואם תכפילי את המכפלה של כמה כסף מתגלגל בתחום הזה, סכומים מאוד אפסיים חוזרים לאומן בעצם. והכוסות על חשבון האומן.
הכוסות, במקרה הזה אני גם מוכר הכל. מי שרוצה, גלריה שרוצה את הכוס חזרה מוזמנת לקנות אותה. עוד נדבך בתערוכה הזו זה הסרט. הנה, אנחנו רואים עכשיו... פה אנחנו רואים עבודות של סטודנטים שצילמתי. פה אנחנו רואים סטודנטים ממוסררה, שצילמתי בתוך החלל של ביתן האומנות ישראלית במוזיאון ישראל, וצילמתי סטודנטים נוספים. העבודות האלה מרמזות על האפשרות של הסטודנטים השונים, לפי ההיררכיה של בית הספר שלהם, להגיע באמת למוזיאון, והיא גם מספרת את הסיפור של המרצים. הרי מי שלא יכול להתפרנס מאמנות בדרך כלל הולך להוראה, אם מרצון ואם לא. אנשים לא יודעים, אבל רק 15% מהמרצים לאמנות בארץ יש להם הטבות סוציאליות, שאר 85% הנותרים מפוטרים כל 8 חודשים. תענוג. כן. בוא נגיד, אם לא היית ממש חייב, לא היית נכנס לזה, אבל כשאני אומרת חייב, זה משהו פנימי. כנראה שאנחנו חייבים, וזה חלק מהמנגנון, שלדוגמה, בדיוק, אפילו בנקים, לדוגמה, אומרים, אנחנו תורמים לאמנות. כי אתם חייבים, נולדתם אומנים, עניים, ואין מה לעשות, אנחנו נעזור לכם. גם יש בזה משהו נורא רומנטי, שהאומן יוצר לא כי זה חלק ממערכת כלכלית. בוא נראה עוד חלק מהתערוכה, שבה זה סרטון וידאו, שבה מצטלמים. כן, יש רעיונות של 19 שחקנים מרכזיים בשדה, הם מאוד ממוקדים, שמספרים את הסיפור. יאיר גרבוז למשל. לדוגמה. הנה. כתבתי והרציתי ולימדתי וציירתי והצגתי בכל מקום בארץ שבו יש תאורה וביטוח. זה הכל. אז מה, המשכורת שלי בתור מורה מכסה את הדבר הזה? זאת אומרת, עדיין אני חושב שהחברה מבחינה כלכלית נמצאת בחוב כלפיי. אז תן לי רק לסכם את העניין הזה. זאת אומרת, אתה באמת שם מדליק את האור על מצבם של האומנים, ואומר, מצבנו קשה ואנחנו לא יכולים בלי זה, וכשמגיעים אנשים, וקראתי נדמה לי באחד הביקורות, לא זוכרת איפה זה היה, הוא אמר, זה לא נעים לשמוע אותם מתבכיינים. תראי, אם מישהו שומע בקול שלי טיפה של בכיינות, זה באוזניו בלבד, בואו נתחיל מזה, ואני באמת מנסה להכניס את השיח לתוך העולם של האמנות. כלומר, העבודות האלה יירכשו מן הסתם על ידי המוזיאונים, והרעיון הוא שעוד כמה שנים יבוא מישהו שלא הכיר את התערוכה, יראה את הגריד הזה לדוגמה, וישאל שאלות על המצב שלו. איתן, תודה רבה. תודה. הרבה מאוד בהצלחה. נראה מאוד מסקרן. 100%.